על הסגניות, אז רק נאמר שפורטוגל שעוד יכולה להיות, יוון וסלובקיה כבר בפנים, זה אורוולס, יש פה ארבע אופציות שיכולות להיות, או ווילס, או אירלנד, או קרואטיה, או אוקראינה, תלוי במפגשים בין לו. זה כן, משחקים פחות טובים מול... הפסידו את הפייט מול צפון אירלנד מוקדם מאוד. אין את פטר צ'ך, אבל עדיין נבחרת צ'כיה, נבחרת שלפחות על הנייר הייתה אמורה להיאבק לפחות עד היום על המקום שלהם צפון אירלנד. אולי לא עם גרמניה, אבל עם צפון אירלנד, והיה לה קמפיין לא טוב. מוטטת עוד כמה היא אמיתית. אוקיי. בהמשך לקולומבוס שהלך דרך מקסיקו, כן. לשתות איזה, לשתות משהו לפני שהוא בא לחרליטות. לא דואג. הם עכשיו שארום מסין יש לו משפחה בניו זילנד, וארגנטינה הולכת לשחק עם ניו זילנד. יש לנו כאן שם. שוב, זה סן מרינו באמת המשחק הכי חלק. סימון קיני את הערב הוא עוד לא דיווח על כתובת. אתה יש לך מידע על זה? לא, כל חסוי. הנה עוד הצלה נהדרת. והפסידו. אז מה? מה זה להביא? הוא לא לקח את הדורה. סלווה לבד אמר שברזיל לא ניצחו שם 20 שנה. סלווה? 33. 33? הם ניצחו את בוליביה אז 3-1 בגמר. יש כאן עבירה. קודל כובש השאר. מנצ'יק שהעונה יש לו כבר שבעה שערים. תראה, תראה, תראה. הוא נוגח. כן, זה כל כך הרבה. הכי קרוב אליו היה קאדרבק, אבל הוא עומדים גם הפוך עם הפנים אחד לשני עם הכדור. הנה עוד פעולה טובה. והשוער מסדר את השלישי. דקה. נגרש שלו. תראה איזה גול קל, סמצ'וני עודף למרכז, כל השחקנים בקל. ותראה את הסיבוב היפה של דרידה, קצת התעכב במסירה. תראה, אני אגיד לך מה. ככה, מתי שהיה לך אפשרות. בעניין הטבלה של הסגניות. נכון. היא מאמן. שלושה, כן, זה מדהים. זה כבר פעם שנייה. כן. האם זה יהיה השער הרביעי? לא יהיה השער הרביעי. כמה? 15? כן. ניתן לך את הטלפונים כדי להזמין את המנה. אוה! יאה, מה אתה עושה צחוק? אוה! פנדל! כמעט שער, אף נכנס, אבל כשאני משאיר, מציל פה שער בטוח. איי! לא, זה לא. רואים שם את דרידה הקפטן. מה, עם החזה? עם החזה מוריד. אה, הוריד לקאג'ו. הנה עוד ניסיון אחד. בטח שזה הולך לפינה. רואים את זה, מבחינים בזה. צ'כים עכשיו אין כאן נבדל, יש נבדל? צפון אפריקה נגיד גם עלתה כמו שציינת, אבל צפון אפריקה בהחלט הנבחרות ה... יש כישרונות. לא חסר, כן. בסדר, מוברק, מוחמד. תגיד מוברק יחלעו אותו. כן. אוה. תן כבר גול, נוטני. מה? קבל את הכדור לבד, הוא לא מרים את הראש. הנה מצב נייח, לא מאמין לך. אתה יודע שהצבע חזר לו לפנים שלו? אנחנו די שקרנו. נובק. של קאטלס ונובק. יפה שם. אז משפחה אחת שולטת ברארדי. והנה עוד הצלה גדולה. זה כבר יותר פושקל וקדלץ. תשע הזה נתן כדורים היום